האם אי פעם הרגשתם נמשכים לקצב המרגיע של הגלים, או לזרימה העדינה של נהר? יש קשר עמוק שאנו חולקים עם מים. בחיים העמוסים שלנו, מוקפים בבטון, קל לשכוח את הקשר העתיק הזה. אנו מרגישים לחוצים, מנותקים, רוחנו לעתים קרובות יבשה כמו אדמה צחיחה. תארו לעצמכם את שרה, תושבת עיר, overwhelmed מלוחות זמנים ורעש. היא הרגישה מותשת באופן קבוע. בסוף שבוע אחד, בחיפוש אחר בריחה, היא יצאה לאגם סמוך, מהוססת אך מלאת תקווה. היא ישבה ליד החוף, צופה באדבות. הרוח הקרירה, צלילי התפיחה הרכים, החלו להרגיע את מוחה החרד. היא בילתה שם שעות, חשה כלילות חוזרת. בכל ביקור, שרה הבחינה בטרנספורמציה מדהימה. המתח שלה נמס, הוחלף בבהירות מחשבתית ובאנרגיה מחודשת. המים לא היו רק סינרי, הם היו תרפי, הם הטעינו את נשמתה. הימצאות ליד מקווי מים מציעה שלווה, מיינדפולנס וגירוי חושי, המחדשים את רווחתנו. זה עוזר לנו להתחבר מחדש לטבע ולעצמנו, סנקצ'ורי מלחצי החיים המודרניים. הקדישו זמן למים, גלו את כוחם של המים בעצמכם. חפשו נחל מקומי, אגם שקט, או אפילו soothing fountain. תנו לקסמם לשנות את רוחכם. הרשמו למד היברו ריפו לסיפורי השראה ורווחה נוספים.